chiesa. Ed è fatta l'utati. C'è sticruz acolo? C'è fai bella tic? Da? E buon lattele? Hai bella tic? Hai bella tic? אתם רוצים נלך ונשחק שם? כן. שלי בא. הנה שלי בא. הנה שלי בא. בואו נלך מפינות משחקים. וואו, כמה שטיח. איזה? כמה שטיח? הרבה שטיח. תראה איזה כיף לשלי ככה על השטיח. נראית לי מאוד נהנית. מה עשית בשפתיים של אריאנה? אריאנה ניצבה לעצמה קצת קודם. היא מרגישה בפורים. היא מסתקרנת. שלי. שלי. אם את תראי, יש פה אדום. כן, מאוד אדום. אם האחוז זה נמחק. אהבה. רגע. נשפח, הנה נקי. אה, הבאת לי לו נשפח. אוי, זה עכשיו יהיה לי בסימן פה של ליפסטיק. אה, גם את הסימן. וואו, עשיתי לך סימן. בואי נראה, בואי נראה. שלי. Yeah, I think you're going to
עדן, יש לך טלפון? שלי, קוקו. הבינו לך, שלי, הבינו. הנה עוד... זהו, עשינו סרט. לסדר.